אני זוכר את זה היטב. זה קרה בליל הסילבסטר. ברחובות המטונפים ידדו קולות זעקתן של הזונות ושרו מללי השחר, וכל זכר למסורת הקדושה שאפפה פעם את היום הזה התנדף עם ריח אבק השרפה הלילי של העיר. פילסתי לי את דרכי בין שלוליות הזוהמה הבוציות של סמטת מלווין, מנסה לעצור את רפלקס הקי מעל לשפחי הביוב שזרמו בה כמו עורקים, כשלפתע ראיתי אותה. היא הייתה כמו שלג אביבי במדבר. השיער שלה התנופף ברוח הקרה של ינואר וחשף עיני מלאך עמוקות כמו תהום. הנשימה שלי עצרה. היא הייתה מפוארת. באיתי בה כמו ילד קטן מול עץ חג מולד, מאופנת לחלוטין. היא חייכה עליי ולא אמרה דבר. היא ידעה טוב מאוד מה ההשפעה שלה על אנשים כמוני. ואני ידעתי טוב מאוד שהיא לעולם לא תוכל להיות שלי. לא בחיים האלה. לא בעיר הזאת.